טוב מאוד. אני אשמור את זה. את כנראה לא יודעת מה זה. את מנסה לקחת את היעלום הראשי. את מסכנת כאן את כולנו. היעלום הראשי דואג לשמור על עוצמת 7 היעלומים בשליטה. את תעזרי לי לקחת אותו חזרה. עוד ניצחון מרסק. אגמן? אגי? הייתי שמח ללמד אותך לקח, אבל לצערי אני חייב לעוף. לא כל כך מהר! זה הרבה יותר טוב מסתם יעלום כאוס. הוא לא נהרס, הוא שרד! רקניק! ובדיוק כשהכל הלך טוב כל כך. תקשיב טיילס, אני אולי הולך, אבל זה לא אומר שניצחת. זה בסך הכל פסק זמן, אתה שומע? פסק זמן! אימי! לאן היא הלכה?